עוד שבועיים זה פורים. אמרתי שמי שלא שם לב, עוד שבועיים זה פורים. תורה הזאת יש לו שני חלקים. ספר, תביא ספר. כל הכבוד. מאוד מעריך אותך, באופן אישי. תורה הזאת יש לו שני חלקים. יש לו את החלק העקרוני, ויש לו חלק אסטרטגי, אפשר לומר, ואת החלק הטקטי. יש את המהלך העיקרי שרבנו מדבר עליו, ואחר כך הוא נותן עצה למעשה, זה בחלק השני. טוב, כשמתגברים על האדם מחשבות רעות והרהורים והוא מתחזק ומתגבר עליהם ומנצח אותם, יש לקדוש ברוך הוא תענוג גדול מזה. מה לעשות, מחשבות רעות והרהורים כאלו ואחרים, זה ברירת המחדל של האדם. יצר לב האדם רע מנעוריו. רבינו מסביר תורה ממתן שיצרים זה המחשבות, נטיות, הזרימות, גם התת מודעיות וגם מודעות. העולם נברא בתוך חלל, עם מציאות של חלל פנו. ולכן המצב הטבעי של האדם הוא רע. נכון, האדם נברא טוב, אבל המציאות היא רע. ספר, רבי, אתה צריך להיות עם ספר. אפשר לשבת פה. ספר זה ניקוטי מוהר"ן, כן, לא ספר. הנה, זה היה עליה, מביא לו ספר. זה דבר, אפשר להגיד שהדבר אולי, איך להגיד את זה, לפעמים זה קצת כבד להגיד את זה, אבל זה המצב. אנחנו נולדים לתוך חלל פנוי, שיש אלוקות, אבל האלוקות הזאת היא מוסתרת. ולכן אפשר לומר שהמציאות מושכת מאיתנו כתור תגובה ראשונית, בסיסית, לא טוב. עכשיו, הלא טוב הזה, נראה אחר כך, הלא טוב הזה, יש כהרבה מדרגות של לא טוב. אבל במובן הפשוט שבזה, זה סוג של, הייתי אומר, ביקורתיות, סוג של ביקורת, סוג של התנגדות למציאות כפי שאנחנו קוראים אותו מפגש ראשון. זה מעט מאוד אנשים, אם בכלל, נמצאים במצב תודעתי שהמחשבה הבסיסית שלהם, בלי שום מאמץ, בלי שום ניסיון, הוא טוב, כן, אנשים, טוב. צריך הרבה עבודה להגיע לזה, יש אנשים קצת שיש להם את זה אולי באופן טבעי, אבל זה באמת בודדים מאוד. ויש לזה היגיון שזה כך. ולכן צריך המצב הנתון של האדם, עכשיו האדם יכול לקבל את זה ולהישאב למקום הזה, או שאדם יכול להבין שזה לא טוב. האדם צריך לחשוב טוב, לא לחשוב לא טוב. אז זה אומר שה קיום שלי בעולם, נקודת המוצא שלו הוא מאמץ. המצב הטבעי הוא לחשוב לא טוב. כל אחד יכול לבדוק את על עצמו. מצב טבעי זה תמיד לראות את הלא טוב. והמציאות, סביב, אנשים אחרים, גם בעצמך, מה לעשות זה המציאות. ואם אדם
יזרום, לא יעשה שום שריר או מאמץ להתגבר על הדבר הזה, זה רק ילך ויחריף. זה לא חייב להיות רק בכיוון של תאוות, יכול להיות גם בעניין של תאוות, אבל באופן כללי זה יגיע ללא טוב. יש דרך להתמודד עם זה שהיא בעצם שהיא לא טובה, היא דרך לא נכונה, וזה לנסות ליצור סוג של פירוט, סוג של הפרדה בין המחשבות הלא טובות על ידי נהנתנות, או על ידי שאדם בעצם מטשטש את המודעות שלו. יש סוג של, יש כל מיני סוגים של טשטוש. יש אדם מטשטש את זה על ידי עסקנות. כל הזמן רץ ומתעסק ועושה בין בעניינים שקשורים אליו, אבל כמו שדיברתם, דיברנו לא מזמן, לא, לא זוכר בדיוק איזה תורה אמרנו את זה, אבל דיברנו על זה גם בעולם של, בעולם הדתי. אדם יכול להיות כל הזמן עסוק. העיסוק, שאדם כל הזמן רץ מפה, רץ שם, מטפל בזה, מטקטק את זה, מארגן את זה, חוזר לפה, בא לפה וזה, זה לא זמן לחשוב. אז ממילא המחשבות הלא טובות הן לא יעלו. הן, זאת אומרת, הן לא יעלו, הן מכוסות. יש אנשים שאין להם את האנרגיה בשביל פעילות נמרצת כזאת, בין בחול, בין בקודש, אז איך הן מכסות או מדכאות את ה... מחשבות הלא טובות על ידי, כמו שאמרתי, נהנתנות, על ידי תאוות. במקרים יותר קיצוניים זה יכול להיות על ידי שימוש בחומרים כימיים, סמים או אלכוהול. למה בן אדם נכנס למקומות האלה? כי בסופו של דבר המחשבות הלא טובות הן לא טובות. הן גם בדרך כלל גם לא עושים טוב לאדם. אז זה דרך להתמודד, זה לא להתמודד. אבל צריך לדעת, אומר רבינו, קודם כל תדע לך, כשמתגברים, הוא לא אומר אם יתגבר, הוא לא אומר בשעה שיתגבר, הוא לא אומר שלפעמים מתגברים. אתה יודע, בתורות הקודמות, אז למשל בתורה הרי של המדבט, אז רבינו אומר בשעה. או בתורה יש כפתת, הוא אומר כשיש עצים. הוא לא אומר, זה המצב, כשמתגברים, לא שאם יתגבר, זה המצב. מתגברים על אדם מחשבות רעות וערעורים, אבל יש לנו כוח מלחמה. והכוח מלחמה גם נגד המחשבות, אולי בעיקר נגד המחשבות, הכוח המלחמה הוא התכונה הכי אהובה על השם יתברך, אפשר לומר. כי כשמתגברים על האדם מחשבות רעות והרהורים, והוא מתחזק ומתגבר עליהם, לא מתעלם מהם, לא מכסה אותם על ידי דברים אחרים, אבל מתחזק ומתגבר עליהם, הוא מנצח אותם. יש לקדוש ברוך הוא תענוג גדול מזה. מה זה נקרא להתגבר עליהם? אדם צריך להתחזק. מה זה נקרא להתגבר על המחשבות הרעות? מה זה נקרא לנצח את המחשבות הרעות? לחשוב מחשבות טובות. להסתכל בטוב, להסתכל בחיוב, להסתכל בשמחה. כשזה נקרא להתגבר על המחשבה. זה לא קונוטציה של תפילה דווקא? בדרך כלל המחשבות זרות זה בתוך הרעות של תפילה. גם. פה זה לא, פה זה משהו... פה זה משהו יותר כללי. אבל לא צריך להתנער מהם? שני עכשיו סתם... אתה שואל איך עושים את זה? זה קודם כל בהמשך רבנו נותן עצה למעשה. פה הוא עדיין מדבר על היעד. מה, אני לא אומר לך איך להתגבר, אבל אתה יכול להילחם, אתה לא שבוי בידי המחשבות, ואתה יכול לחשוב מחשבות טובות. עכשיו, מחשבות טובות, אני אומר שוב, יש כל מיני סוגים של מחשבות רעות. הדבר הכי פשוט של מחשבה רעה, זה מחשבה רעה. מחשבה שלילית. אבל כמובן, אנחנו יודעים שמכיוון שאנחנו שואפים לקדושה, אז כל
כל מחשבה שהיא מושכת לכיוון לא של הקדושה, מושכת לא לכיוון של האמת, לא לכיוון של טהרה, אלא מושכת לכיוון אחרים. כמובן הדוגמה הכי מובהקת זה שאדם חושב מחשבות בתאוות, בעיקר בתאוות הברית, כי זה התאווה פגם הברית, חושב מחשבות כאלו, אז זה גם נקרא מחשבה רעה. אבל לכן רבינו אומר, מחשבות רעות והרהורים, אבל לא צריך להגיע לדבר הזה כדי שאדם יהיה מחשבה רעה. ויתרה מכאן, גם אם אדם מצליח לא לחשוב על, לא, שלא יהיה לו הרהורים, אבל עדיין הוא יכול להיות מאוד עמוק במחשבות הרעות, ובסוף הוא ייפול בכיוון אחר. זה לא משנה. גם אם הוא יצליח, זה יהיה לו קשה להצליח, וגם אם הוא יצליח. עכשיו, שוב, רבנו פה לא אומר איך אני מתגבר, הוא רק אומר כאשר אתה מתגבר. אז, ומנצח אותם, והקדוש ברוך הוא שנותנו גדול מזה, קודם כל צריך להילחם. צריך להילחם, זה אומר שאני לא מוכן לקבל את הדבר הזה. אני לא מוכן לקבל את זה, ואני לא מוכן להיכנע לזה. אבל אתה רק להבין, אמרת שנגיד, זה שאדם הוא עסוק ואין לו זמן, זה משהו, זה לא התכלית, זה לא התיקון של הקוצקר שאמר לא שהם לא רוצים לתפות את הזרות, שלא יהיה להם זמן לעשות הזרות. כן, אבל אני חושב שרבנו לא מסכים עם זה. זאת אומרת, מה זה לא מסכים עם זה? זה סוג של, זה סוג של פתרון שהוא פתרון טכני, אבל זה לא באמת התגברת על המחשבות. האם זה יותר טוב מאשר לשקוע במחשבות הרעות? מסתם זה יותר טוב. אבל גם שם צריך להיזהר, כי אפשר להיות עסוק בדברים שלא מזיקים, או אפילו דברים שמועילים, או אפילו דברים של קדושה, ועדיין אפשר להיות מאוד עסוק בשטויות. אז אם אדם עסוק מאוד בדברים של קדושה, כמו שעכשיו אמרת בשם הקוצקר, הוא לא התגבר על המחשבות, הוא בינתיים מדכא אותה. אבל מכיוון שאי אפשר כל הזמן להיות בתנועה, איזשהו מקום אדם צריך לעצור רגע לנשום. אם צור רגע לנשום, אז הכל יתפרץ עליו. לא פתר את הבעיה. למה הוא לא פתר את הבעיה? כי, וזה גם צריך להבין, הלוא אנחנו אומרים למה לא, אדם אחרי הפעולות נמשכות הלבבות, אדם עושה הרבה דברים טובים, אז סתם הוא מזכך ומתקן את החומר. זה נכון, ודאי שזה נכון, אבל הליבה, המנוע, השורש של הקיום האנושי, זה המחשבות. ומכיוון שהמחשבות האלו הן עמוק עמוק מתחת, יכול להיות שאתה תצליח על ידי זיכוך מסוים, יכול להיות שאתה תצליח לתקן את המחשבות המודעות שלך במה שאתה חושב על זה. האם אתה יכול לתקן את המחשבות התת מודעיות שלך? לא יודע. ואם אתה יכול לתקן את זה, אתה יכול לתקן את את הלא נודע, מה שפרויד unconscious, כן, בדבר שאתה בכלל לא מודע לזה. לא יודע. אולי, אני לא יודע. אבל באמת, ואולי זה אחד הפתרונות, אני לא יודע, לא עסקנות כדי לא לחשוב על זה. הרבה חשבון נפש, הרבה זה, לא יודע, שוב, רבינו לא אומר איך להתגבר, רק אומר שתילחם. והמישור הראשוני של, לפחות התורה הזאת, העיקר אני חושב זה המלחמה פה, זה מלחמה בתוך המוח, מלחמה של מוחי. ודאי, אנחנו מאמינים שאם אדם באופן כללי יעלה את מפלס ה הטוב שבו, ילמד הרבה תורה ויתפלל הרבה ויעשה מצוות, אז הוא יהיה בן אדם יותר טוב, אז הכוח של החלל הפנוי הוא פחות מושך אותו לתור, כי הוא עצמו הוא יותר, יש לו יותר מציאות של יש. אבל קודם כל צריך לדעת איך להתגבר, אני אומר, אולי זה פתרון, למרות שאנחנו רואים גם בגמרא וגם בחז"ל שזה שאתה לומד תורה כל החיים שלך זה לא איך נותן לך ביטוח שהמחשבות הרעות נעלמו. הם שם, הם שם. אז צריך להתגבר עליהם. מה שכותב הרמב״ם, אין מחשבת הרעות מתגברת אלא בלב פנים מן החוכמה. זה לא איזה פתרון יותר שורשי? ללמוד הרבה תורה.
כן, יש כזה דברים נדעו שאלה מדברים, או שזה לא, לא יודע, אולי בדורות עברו, אתה יודע, לא יודע, מסתם בדורות עברו למדו תורה בצורה אחרת, חזל דיברו על זה, הראשונים היו מוסרים את הנפש על התורה, לא מבינים, גם אנחנו לא מבינים מה זה בדיוק אומר. זה לא חיסרון בתורה, אולי זה חיסרון ביכולת שלנו לדבק בתורה, בחיסרון שלנו. מה? אני גם לך מחשבות תורות, אני פותח ספר, לומד תורה, אני יכול... זה בעצם תגובה על מלחמה. לא, לא, אני לא חושב. אבל אם אני אגיד, אני כל היום לא לומד תורה, ורק נלחם במחשבות האלה, אין לי סיכוי כל היום. אני צריך להשיג את עצמי. אין לך תחמושת, ברור. אני צריך להשיג את עצמי. אתה נלחם בלי תחמושת, ברור. מה שאתה, הכלים שיש לך, להילחם נגד המחשבות, אם זה הבסיס למחשבות הרעות, זה חלל הפנוי. אין השם, כביכול. החושך. ככל שאדם מתחזק באמונה שיש השם, ודאי שיש השם, ולהתאתר פנוי מיני, כל הדבר הזה הוא יותר במודע שלו, אז הוא פחות מושפע, הכוח של החלל הפנוי למשוך אותו הלא טוב, והוא פחות, כי הוא לא שם. החלל הפנוי בשבילו זה כבר מתמלא. אז איך אדם ממלא את החלל הפנוי, איך אדם מגיע להבנה שבאמת לית אתר פנוי מיני, אומר תורה, מתפלל, בסדר, ברור שהוא לא יושב בבית כל הזמן וחושב טוב, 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 רק טוב, רק טוב, כי בסוף ייגמר לו, לא יהיה לו מה להיאבק. אבל בסדר, זה בואו נמשיך את זה. והוא מתחזק ומתגבר להם ונצח אותם, יש לו קדוש ברוך הוא תנו גדול מזה. הוא יקר מאוד בעיני השם יתברך. למה הוא יקר מאוד? כי הקדוש ברוך הוא יודע עד כמה שזה קשה. הוא מבין את המלחמה. ולכן שהקדוש ברוך הוא רואה שהבן אדם נלחם, מוכן להילחם, אז זה יקר מאוד. כביכול, הוא מעריך את זה. הקדוש ברוך הוא מעריך את זה. זה חשוב לו שבן אדם מוכן להיאבק על זה. עד פה אפשר לומר ש... הקדוש ברוך הוא שמח כשאתה מתגבר על הרע, הקדוש ברוך הוא רואה חשיבות בזה שאתה הולך לצד של הטוב, בסדר גם. עכשיו אבינו מכניס משהו חדשני. כמשל שיש אצל המלאכים, לפעמים ביום הדפגרה הם מניחים כמה חיות שינצחו זה עם זה, והם עומדים ומסתכלים, ויש להם תענוג גדול מן הניצחון. מה? מה זה הדבר הזה? מה זה המשל הזה? אני עוד דברים על... מה מדובר? מדובר על מי ש... אני יודע, זה... יש את זה, אני יודע מה, בכל מיני תרבויות, כל פעם יש את ה... גלדיאטורים. זה גלדיאטורים עם חיות, זה לא גלדיאטורים. זה חיות עם חיות, לא? מה? זה חיות עם חיות. כן, זה חיות עם חיות. יש את זה ב... משהו כזה, יש פאק פייט, מי שמכיר. יש מקום כזה... אני יש את זה בכפר התפולה, אני מכיר את זה כמה תאבים. שמה כלבים מול כלבים. יש את זה תרנגולים, תרנגולות, תרנגולים מול תרנגולים. יש את זה ב... זה לא בדיוק המלחמת השברים שמכירים שם, זה בן אדם מול חיה. אבל יש גם גיוסה כזאת, יש גיוסה כזאת של... אבל תראו... יש גם דרגיסה של שני אנשים עם תחרות מאוכל אחר בפיצות, זה גם סוג של חיות. סוג של... גם סוג של... אבל המלאכים של פעם, די כבר... המלאכים של פעם, די כבר ביום הדפגרה, אז היה כמו קרקס כזה, כמו איזשהו בידור להמונים, והיו באים ומסתכלים על הדבר הזה והיו נהנים מזה מאוד. עכשיו, ממה נהנים? יש להם תענוג גדול, עומדים ומסתכלים ויש להם תענוג גדול מן הניצחון. מניצחון של איזה צד? הלוא כל הוורט פה, כל הנקודה זה שאתה מסתכל על זה ואתה וואו, הוא מתגבר. זה לא שיש לך אינטרס בצד כזה, בצד כזה. יש להם תענוג גדול שאחד מצליח להתגבר. לא, יש היום את זה, יש ספורט היום, זה אותו דבר. אתה רואה, אתה רואה שאתם נלחמים אחד בשני, ואתה בצד של איזה קבוצה. של הכלב שלך. אתה לא רוצה... אם זה הכלב שלך, אבל אנשים שמסתכלים מהצד,
לא, רואים שתי הכלבים שלהם. תמיד זה מי שרוצה רק שחבר. אני רוצה שיהיה לכם. אז אתה נהנה מהמאבק, למרות שאתה רוצה שהצד שלך ינצח. כן, כן. אני חושב שהמשל הזה, מה זה מוסיף לי המשל? כבר הבנתי שקדוש ברוך הוא יש לו שמחה גדולה שאדם מצליח להתגבר על המחשבות הרעות, אז אני חושב שמה ש... זה מזעזע קצת. זה אולי מזעזע, וזה המשל, אבל הקדוש ברוך הוא, כביכול, הוא מה שנהנה מהמאבק, אבל בעצם יש פה נקודה מאוד עמוקה. שאפשר להגיד אפילו את זה ככה, למרות שזה לא נכון מה שאני אומר, אבל אני אגיד זה בצורה מוקצנת כדי להדגיש את הנקודה. המאבק עצמו, הקרב עצמו, הוא לפעמים יותר חשוב ממי מנצח. ואם הזכרת ספורט, למרות שרבי מדבר על חיות וקשה אותן המחשבות, אבל גם בספורט אני לא מגדולי אוהדי הספורט, לא... כל כך מבין בזה, אבל עדיין לא מהספורט שיש בארץ, אם כבר משהו מאמריקה, אתה יודע, בייסבול, לא יודע, אולי, אבל, אבל, כבר, כבר, כבר אמר מי שאמר שכולם במרותקים כזה, כשיש, אני חושב, עכשיו, אם אני לא, אם אני טועה לגמרי בהבנה שלי של הספורט, אז מישהו יכול להעיר לי על זה, אבל בהבנתי, כשיש קרב צמוד, פתאום אחד למעלה, פתאום אחד למטה, פתאום זה, פתאום זה, ובסוף הקבוצה שלך מנצחת, אז יש לך הנאה הרבה יותר גדולה מאשר אם הקבוצה שלך מנצחת בנוקאפ. זה נכון? אם לא, אז... אתה רואה להם כזה דרבי, ואז אתה שמח שהביסו אותם. אה, שהביסו אותם, כי אתה כל כך לא סובל את זה. בסדר. עכשיו, זה נקודה... אבל זה נקודה מאוד... קיבלת, זה הגדרה נכונה, זה פשוט. בסדר. אז זה דבר מאוד אמיתי, כי בעצם זה אומר שהקדוש ברוך הוא ברור שהוא רוצה, ברור כמו שרבנו כבר אמר, יש לו תענוג מזה שהוא מנצח אותה, אבל עיקר השמחה, נכון, בהתחלה כתוב קדוש ברוך הוא יש תענוג ויקר, אז כשמדברים על המלכים, הם מניחים כמה שניתן זה וזה, ועומדים מסתכלים ויש להם תענוג גדול מן הניצחון. אז התענוג הזה הוא כמובן, הוא גם בניצחון, הוא בעצם זה שיש פה אקשן, יש פה מלחמה. ובאמת, הקדוש ברוך הוא ברור שהוא רוצה שהוא תנצח, אבל הוא גם רוצה שתילחם. ויש לו תענוג גדול שהוא רואה מישהו שמתאמץ ושנלחם. ואם הוא מפסיד, אז בסדר, בעזרת השם. מחר ינצח, מחר זה יום חדש. אבל לכן, אדם צריך לדעת בדבר הזה שהוא קודם כל מלחמה, הוא מאמץ, הוא מחייב תנועה פנימית של שריר. וזה באמת התנועה שיהודי צריך ללכת בעולם. לכן, פורים זה כל כך חריג, כי בפורים אנחנו אומרים תרפה. תשחרר, תשתה כל כך הרבה שאתה כבר לא יכול לעשות את השריר הזה, אתה לא יכול לעשות את ההתאמצות, זה באמת... גם אחרת מפסיקות להילחם אחד נגד השנייה, מתחילות להילחם ביחד. לא יודע, אבל אני אומר, אני לא מדבר על זה עכשיו, אני אומר, היהודי הולך בעולם שהוא מודע ל... קרב המובנה בתוך המציאות הרוחנית, שזה נכון בעולם באופן כללי, וזה גם משתלשל לתוך הדעת שלו, לתוך המוח שלו, שכל הזמן אני נמצא במאבק. הרע מושך אותי למטה, מושך אותי לחלל הפנוי, ואני נלחם נגד זה, ואני מושך הפוך, אני מושך לאינסוף. וכל הזמן אני נמצא במקום הזה, ובאמת, מזה הקדוש ברוך יש לו תענוג גדול, ואם תצליח לנצח להתגבר, אז ודאי, זה יקר מאוד אצלו הדבר הזה. אבל בעיקר שתדע שזה עניין של מלחמה. עכשיו אנחנו מדברים בדעת, מלחמה בדעת זה שאדם כל הזמן צריך להיות מרוכז, ממוקד. כל הזמן, גם שאדם לא יודע מה יושב, לא יודע מה, על שפת הנחל
אתה יודע, כביכול, ביום עד הפגרה, ביום שהוא כאילו, לא, בסדר, אני אעזוב אותי, אני... לא, גם פה עכשיו המלחמה, עכשיו ברגע זה, אתה יכול לשבת על שפת הנחל בפוזה טובה, אבל כל הזמן תהיה מודע מה שקורה, כל הזמן תמשוך, תחשוב טוב, תתגבר על הרע, כל הזמן, כל רגע וכל הזמן. אני חושב שאתה תמידי, בן אדם לא יתרסק מזה בזה. אפשר לשמור על מתח כזה בחיים באמת? לא, אפשר להתרסק ולקום מחדש. אבל אפשר גם לומר שהרבי גם בשורש נותן לו עוד איזה משהו, שאומר, טוב, זה גם השם רצה את זה. זאת אומרת, זה לא שאני... אני פה באיזו מלחמה שלא יודע מה את זה, בסוף השם ביקש את זה. הדבר הזה, זה ודאי... המציאות הזאת היא מציאות שנבראה. זה היום עד הפגה, הקדוש ברוך הוא, זה הבילוי שלו. צריך להגיד זה ככה. זה, ככה הוא ברא את המציאות. הוא ברא את הטוב, הוא ברא את הרע, הוא היה יכול לברוא רק טוב, הוא יכול לברוא את זה אחרת, ואז כולנו היו כמו מלאכים. פועלים על אוטומט כזה, פועלים בצורה מתוכננת. הוא לא רוצה את זה כאן, אני לא יודע, זה לא, לא מבין אם הקדוש ברוך הוא רצה כזה או רצה כזה. אבל זה מחזק. כן, זה מחזק. אני נמצא פה כי זה הרצון של השם, שאני אהיה במשחק הזה. אני לא, זה לא בדיעבד, זה לכתחילה, זה המציאות של העולם, וגם המאבק הזה הוא מציאות של העולם, בזה אני נבחן. זה התוכנית של העולם, המאבק הזה. וגם רק אני אגיד עוד משהו כזה, וגם אני אולי גם רבנו מביא את המשל הזה, כי לפעמים גם אפשר לצחוק מזה. זה בסופו של דבר זה כמו זה קרקס כזה, אז זה אני נאבק, אבל לפעמים אפשר לצחוק, ולצחוק גם מההצלחות שלי, לא לקחת אותם יותר מדי ברצינות, וגם מהנפילות שלי לא לקחת אותם יותר מדי ברצינות, זה גם נכון. כי בסוף זה כמו איזה משחק כזה, אפשר לדמיין, שאני נלחם בתוך איזה משחק כזה באצטדיון, וכולם מסתכלים, בסדר, אז לא הצלחתי, בסדר. כמו איזה תחרות ספורט כזה. מה בסדר, מה אם אני אפסיד, אני לא יודע מה יהיה עליי. כן, מחר יש יום חדש. מחר יש משחק חדש. כמה משחקים יש בעונה? רגע, סדר, זה רק ההתחלה. ואומר רבנו, יש להם תענוג גדול כמו כן המחשבות, הם באים מבחינת החיות. מחשבות קדושות הם מבחינת חיות טהורות. ומחשבות רעות הן בחינת חיות טמאות. זה לא ככה. זה לא סתם. זה לא סתם, אומר רבנו. החיות, יש פה באמת מאבק בין חיות. בין חיות. יש שני סוגי חיות. חיות, הנפש, זה אפילו לא במישור של הנשמה. זה עוד מתחת לנשמה, זה במישור של הנפש, הקיום, האנרגיה הקיומית של האדם, זה משהו חייתי, ומהמקום הזה יש צד טוב מובנה בתוך המציאות של האדם, יצר הרע, יצר הטוב. אני אומר שוב, לכן רבנו תורה ממתת, הוא קורא ליצר הטוב, מחשבות טובות זה יצר הטוב, מחשבות רעות זה יצר הרע. זה ביצרים, במבנה הפנימי של האדם, יש כוח חיותי. יש אחד שמושך לטוב, יש אחד שמושך לרע. כשאדם נאבק ומנסה למשוך לטוב, הוא מנסה לתת כוח לצד של החיות הקדושות, האנרגיה הקדושה, האנרגיה החיובית. כי זה נכון שאמרתי קודם, אדם נברא, יצר לב, אדם רע מנעורה, וזה נכון. אבל מצד שני, הוא נברא עם יצר טוב. המשיכה הטבעית הוא לרע, על הביקורתיות, לשלילה, לכל הצדדים האלו, כי זה המציאות של העולם, אבל אתה כבר מתוכנן, כבר מתוכנת, כבר יש לך מההתחלה, לפחות מאה שאתה עומד על דעתך, יש לך את הטוב, הוא קיים בך, אז אתה יכול להילחם. זה החיות הטובות, החיות הקדושות, שהם כל הזמן נמצאים בתוכך.
קשור לחב"ד, הנפש של הקיטן המשפמית, או זה לא קשור? ומחשבות קדושות הן מבחינת חיות רעות, ומחשבות רעות הן מבחינת חיות טמאות. ומניחים בכוונה מלמעלה שינצחו זה עם זה. כמו שאמרתי, זה התוכנית של העולם. חביבי, לא טוב לך, לך, לך לעולם אחר. זה התוכנית של העולם הזה. זה מה שיש, מניחים בכוונה מלמעלה שינצחו זה עם זה, שיריבו זה עם זה. ויש לו קודש ברוך הוא תענוג גדול כשאדם מתגבר לחיות טמאות ומנצח אותם. טוב, זה התוכנית הכללית, זה המטרה, זה תדע איפה אתה נמצא, תדע צריך לפעול. ובאמת התורה הייתה יכולה להסתיים פה, והיינו מקבלים מזה חיזוק, שקודם כל יש מלחמה ואפשר לנצח במלחמה, אפשר גם להפסיד במלחמה, זה בסדר, מחר יהיה מלחמה תמשיך, ככה שברא את העולם, הקדוש ברוך הוא מאוד שמח שאתה מתגבר. שימו לב גם כן, שהתורה הזאת, כמו שאמרתי, התורה הזאת לא מדברת על מעשים. התורה הזאת מדברת על מחשבות. אנחנו יודעים את כוח המחשבות, כוח הרצון. זה מלחמה לגמרי אחרת, שאדם יעשה מעשים טובים, שלא יעשה מעשים רעים. מלחמה יותר קלה, אבל היא גם מלחמה. אבל פה אנחנו מדברים על השורש. תעשה מעשים טובים, בסדר, אבל אם פה המלחמה היא על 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 המחשבות, שיהיה לך מחשבות טובות. מחשבות רעות, גם אם אדם יצליח לא ליפול להירורים, מחשבות רעות הם לא יכולים באמת לקדם את האדם, גם אם הוא עושה מעשים טובים. משהו עקום, משהו משובש בהתנהלות שלו, ובסוף המעשים טובים שלו זה משהו יצא מזה לא טוב, כי השורש לא טוב. טוב, עכשיו, כמו שאמרתי, התורה הייתה יכולה להיגמר פה, והיינו אומרים, טוב, בסדר, צריך להתחזק, מחשבות טובות, לא יודע איך בדיוק, באופן כללי להתקבר, להתחזק, אבל רבנו לא משאיר אותנו בלי עצה למעשה, למרות שהעצה שהוא נותן למעשה, שהוא עצה, דרך אגב, מאוד מאוד למעשה, ממש למעשה, אבל היא סותרת לגמרי את כל מה שאמרתי עד עכשיו. והכלל, הכלל, עכשיו בן אומר, מה אני עושה? בן אדם בשלב הזה כמו ש... מאוד מחזק, אבל גם מאוד מייאש. איך, מה, איפה אני מתחיל בכלל? איפה אני מתחיל בכלל? איך אני יכול... הכלל, שאי אפשר בשום אופן בעולם, אי אפשר בשום אופן בעולם, שיהיו שני מחשבות ביחד בפעם אחת. אי אפשר. על כן, בקל, בקל יכולים לגרש מחשבות רעות, רק בשב ואל תעשה. דהיינו, שלא לחשוב אותה המחשבה, רק לחשוב איזה מחשבה אחרת בתורה או עבודה או אפילו מסע ומתן. כי אפשר שיהיו שני מחשבות ביחד בשום אופן. עכשיו, מה היצא? יצא למייס. אתה מתחיל לך מחשבות רעות? תחשוב על משהו אחר, תצביע מחשבות הרעות האלו. נותן לך, הרבה נותן לך שלוש אופציות. תורה, הכי קל. למה? כי זה לא צריך איזשהו מאמץ מיוחד. אתה יודע, למדת את הסוגיה בגמרא, אתה מתחיל להרגיש שאתה... יש לך מחשבות לא טובות, ביקורתיות, על עצמך, על העולם, על מה שקורה, יש לך אור, עוד יותר גרוע, חס ושלום, אדם מתחיל מחשבות לא צנועות, או שהוא מתחיל... אז הוא אומר, טוב, קודם כל תחשוב על... תעביר עוד פעם בראש את מה שלמדת בגמרא, או שתתחיל, תשחזר עוד פעם את השיחה האחרונה ששמעת מהרב, או שתעבור בראש שלך על... כל דבר, על פרשת שבוע, אתה חושב על זה, זה מלאכותי, זה מאולץ, זה לא פותר את הבעיה, לכן אני אומר, זה סותר את כל מה שאמרתי לפניכם, זה לא פותר את הבעיה, למה רבנו נותן את ההצעה הזאת? זה עוד מעט נגיד.
אבל בינתיים זה יוציא אותך מהמחשבה הלא טובה, ותחשוב על משהו אחר, נוטרלי, אפילו יותר מנוטרלי. זאת אומרת, תורה, לחשוב על תורה, מסתם הזה טוב. לחשוב על עבודה, או זה כבר יותר קשה, לחשוב על עבודה. כי זה, מה זה לחשוב על עבודה? לחשוב על איך אני רוצה להתקרב לשם, איך אני רוצה, זה כבר לא טכני. זה אדם באמת צריך, צריך להיות במקום שהוא יכול לחשוב... יכול להיות שזה אינדיבידואלי קצת, תשקל אותו... כן, אבל יותר קל לחשוב על תורה, כי זה לא צריך עומק, רק טכני. תכניס משהו בראש. יותר קשה לחשוב על איך אני מתקרב לשם, זה באמת מחשבה גדולה ומורכבת, ולא תמיד יש לי אנרגיה לחשוב על זה, צריך חדשנות, מקוריות. אז רבינו אומר, גם יש עוד משהו, אתה יכול לחשוב על מסע ומתן. מה זה לחשוב על מסע ומתן? הכוונה היא לחשוב על כל דבר בעולם שמעניין איתך, מעניין אותך, טוב שמעניין אותך, לא טוב שמעניין אותך, כל מה שמעניין אותך, אבל הוא לא המחשבה הרעה. אתה יכול לתאבת ממון, אז מה עושה? או, רגע, תחשוב על עסק, עסקאות שעשית, תחשוב על... על הספורט, אני יודע מה קרה בדרבי האחרון, תחשוב על... אתה יודע, כל אחד יש לו, תחשוב על פוליטיקה, תחשוב מה קורה באוקראינה, תחשוב, לא משנה, יש מלא דברים. זה יכול להיות מחשבות? לא. למה זה יותר בעייתי? כי זה יכול לגלוש. המקומות האלו יש הרבה כניסה לתוך מחשבות לא טובות. מהמחשבות הסתמיות. כי כל אחד מהם קושור למשהו אחר, אתה יודע, אדם יכול פתאום לחשוב על, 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 לא יודע, על הספורט, ואז הוא זוכר שפעם הלך לאיזה משחק כדורגל, ופגש את האי, ואתה יודע, ככה, מחשבות הגעתי, אז מה יאמר? אז אבל, מה זה נותן לך כל הדברים האלה? זה נותן לך קודם כל זמן. קודם כל זה נותן לך זמן. למה? אם אדם מוצא את עצמו במחשבה לא טובה, במחשבה רעה, קודם כל תפסיק את זה, כי המחשבה הרעה הזאת היא כמו רע, היא מחסמת בך, היא הורסת לך את הנשמה. וקל וחומר שקל וחומר, אם זה מחשבה לא צנועה, זה כמו שאתה קודח לתוך הנשמה שלך. קודם כל, תפסיק את זה. אני לא יכול להפסיק את זה, אני נמשך לזה, זה כמו מגנט, זה מושך אותי, מושך אותי. אז הוא אומר בן, טוב, קודם כל, תפסיק את זה על ידי שאתה חושב על משהו אחר. זה תמיד אתה יכול לעשות. תחשוב על משהו אחר. עכשיו, אין לך כוח לחשוב על תורה, כי אתה במקום מאוד ירוד, מאוד נוגע, תחשוב על משהו שטותי, אבל עיקר שלא יהיה זה. תרוויח זמן, תרגע, תתעשת, תנשום עמוק, אז אתה יכול לחשוב מחשבה יותר טובה. ובעצם הדבר הזה הוא משל לכל החיים. כי כמה המחשבות הרעות הן רעל, אז בסך הכל ההצטברות של המחשבות הרעות זה פוגע בנשמה שלי, פוגע בנפש שלי. ככל שיהיה לי פחות שעות של מחשבות רעות, אז הנפש שלי תנזק פחות. ואז יש לי יותר כוח לרומם אותה, להרים אותה. דרך אגב, המחשבה הזאת היא 100% עובדת, והיא 100% אפשרית בכל מצב בעולם הכי מטורף. זה לא משנה. זה רבנו אומר מוחלט. מוחלט. זאת אומרת, אדם, אני לא יכול לדמיין, בוא עכשיו למציאות השם ירחם ישמור, לא יודע, אדם, לא יודע, חטפו אותו באמצע הקיץ, ולא יודע, לקחו אותו במונית, ולא יודע שום דבר, הורידו אותו, זרקו אותו בשפת הים בתל אביב. פורנטי. זה טוב, דבר על שפת הים בתל אביב. כבר כל אחד מתחיל לחשוב, לא, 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 חס ושלום. אבל... בחורף. לא, בקיץ. אומר רבינו, אין בעיה. אתה מצב נואש, עוד שנייה... אתה נופל, השם ירחם, ישמור לאן שאתה נופל,
תתחיל לחשוב על מה שאתה רוצה לחשוב. אתה מתרגל אותנו עכשיו? כן, עכשיו אני עושה לכם תרגיל. לא, באמת. אז אני פעם נתתי לפני כמה שנים, ואז כולם אמרו לי, לא, לא, זה אי אפשר, אי אפשר. עד שאמרתם שכי לא עשיתם את התרגיל הזה, ואז היו אנשים שאמרו שעשו את זה וזה עבד. פעם נתתי לפני כמה שנים סדרה של שיחות על שמירת עיניים. אז אמרתי את ההצעה הזאת, מישהו, איך אפשר להסתובב בחורף, בקיץ צריך לשים, לא יודע, שמיכה על הראש, כמו זה, אמרתי, לא, לבן אומר משהו יותר קל, שים שמיכה על הראש בקיץ, לא יודע, זה, אתה יכול, זה קשה, זה מזיע. כן, הבן אומר זה קל, לא אני אומר זה קל, הבן אומר זה קל, אומר זה קל. אז כל אחד שהלך באמת עם ההצעה הזאת, מה נכון זה עובד. זה לא משנה, זה לא יכול להחזיק בראש, שני דברים טובים. זה זמני. מה? זה זמני. ברור, זה זמני, זה פלסטר, זה אקמול, זה עוזר לך קודם כל לצאת מהמקום, גם מהמרחב הפיזי שאתה נמצא בו, אבל גם מהמרחב הנפשי. זה לא חייב להיות שאדם מגיע לאיזשהו מקום והוא נופל, זה לא חייב להיות מרחב פיזי שאתה מגיע למקום לא צנוע. אתה יכול לשבת בתוך הבית מדרש, והמחשבות שלו הן רעות, גם אם הן לא צנועות. אני אומר, זה לא עירורים. כי דרך אגב, כמובן שזה משתלב ומתקשר מהרבה תורות אחרות. ככל שאתה תשמור על שבעה קני מנורה, תורה כפל, ככל שאתה תכניס פחות זבל, ככל שתכניס פחות דברים שמהם אחרי זה יכולים לתדלק את המחשבה. אז ממילא יהיה פחות חומר גלם למחשבות הרעות ולהירורים. זה גם נכון. אבל פה רבנו אומר, בסדר, אבל נקלט על המצב. ואני אומר, גם אם זה לא הירורים, אז זה מחשבות רעות. אתה יושב פה, אתה כבר, זה לא בסדר, זה לא בסדר, אתה מסתכל על הבעין כזאת וזה, הוא עשה ככה, מה הוא מדבר ככה, חברות שלי ככה, מה? עזוב, טוב, שנה, דיסקט, תחליף את הדיסק. אומר רבינו, זה קל. כל אחד יכול לעשות את זה. כמובן, הבעיה היא רק. הבעיה היא שאנחנו יודעים, ופה זה עוד דבר שצריך תרגיל. אנחנו יודעים שהמחשבות הן כמו, ככה, נכון, כמו ככה, אז שתי שניות אתה חושב על זה, ואתה אפילו ככה נח קצת טוב, עכשיו אני חושב על משהו טוב, ובשנייה זה קופץ חזרה למקום הקודם שהוא היה, או מקום אחר. זה נכון. אז קודם כל, רבנו יש לו יצא אחרת, לא פה, הוא אומר שאדם יכול לשלוט על המחשבות שלו. זה לא רק במדיטציות ההודיות שהם לימדו את הדבר הזה. גם רבנו אמר את זה. אדם, מחשבות זה כמו סוסים, אתה יכול להחזיק את זה שהוא לא יברח לך. זה צריך תרגול. יש תרגולים לזה. יש תרגולים לזה. ומה זאת אומרת תרגולים? לא תרגולים מוזרים, תרגולים... אני אתן לכם תרגיל מדהים, מדהים. בדידי אבא עובדה, אני אומר, זה תרגיל פיצוץ. בשרת השם שתהיו על הציון, בשרת השם שישאר אוקראינה, אבל אז תגידו ריבונו של העולם אלף פעמים. נכון, זה לא הפטנט שלי, זה הברויזר המציא את זה, ככה תגיד ריבונו של עולם אלף פעמים. אז אתה חייבים לטוס שבוע לפני הזה. אני אומר לך, שבועיים לפני זה, הרב. תוכל לך שעה. אני אומר לך. לא, זה יותר משעה. אני אומר לך, זה יותר משעה. יותר משעה. אבל, אתה יודע, אני אומר לכם את זה. הרב, זה ידעת את זה עוד כזה. יש כזה קונים פלסטיקים כאלו. מה קורה? ב-10 דקות, ב-10 אגורות, 10 שקל אתה יכול לקנות כזה. כמה זמן זה לקחת? אתה לא רץ, אתה אומר... אתה מתחיל רגע, אני מסביר לך. רגע, קודם נבין מה עושים. אתה... ריבונו של עולם, אלה לא תאמין, מה זה? זה יחזיק. במהירות של... אני אומר לך, זה כמו תרגיל למוח. אחרי שאתה מגיע ל-500, 600, 700, מתקרב ל-800, אז אתה קולט שאתה לא צריך... אתה יכול להגיד ריבונו של עולם, התחלה אתה אומר ריבונו של עולם, ריבונו של עולם, אחרי זה אתה קולה, אתה יכול להגיד משהו, זה לא חייב להיות ריבונו של עולם, רק זה היצע של רבויזר ובנוסק,
רבין המורנת, אז לכן זה עצה טובה, אתה יכול להגיד גם משהו אחר. שמע ישראל. אני לא יכול להגיד את זה. ומה שזה עושה, זה אתה קולט שאתה יכול לקחת משהו, איזה משפט, יש לזה שם, איך זה נקרא אצל האותים? מנטרה. מנטרה. אז זאת אומרת, אתה בעצם מרגיל את המוח להיות במקום אחד, ואפלי ואפל, אני אומר לך, זה עובד, זה מחזיק שבועות. אם תעשה את זה טוב, זה יחזיק חודשים. היכולת למקד את המוח, זאת אומרת, הבעיה, זה לא היצע פה, זה סתם אני אומר לך עוד היצע של רבינו. אתה יכול להחזיק את המוח. הבעיה, כמו רבינו נותן פה היצע, תחשוב על משהו אחר. אבל מה הבעיה בהיצע הזאת? שהמוח שלנו זה מהר, כמו איך זה נקרא החומר הזה, ש... קוויקסילבר, כן, איך זה נקרא? כספית. כספית, ככה, אתה ככה ושנייה את חוזר לזה. אז זה צריך עוד פתרון. ועוד פתרון, הבן אומר, לא, זה לא חייב להיות. אתה חושב על משהו, אתה יכול להחזיק את המחשבה הזאת. דקה, שתי דקות, שלוש דקות, אפילו שעתיים. בלי לחשוב על דברים אחרים, רק אתה מחזיק מחשבה אחת. איך אתה עושה את זה? כי באמת המחשבה שלנו זה כמו משהו בלי שריר, אין לך שריר. הבן אומר, זה כמו סוס. אתה יכול לשלוט את זה, צריך להחזיק חזק את הרס. ואני אומר לכם, זה עובד. זה, עכשיו, אדם יכול לתרגל את המוח שלו שאני שולט בך. אני אגיד לך מתי תעזוב את המחשבה הזאת. איך אתה עושה את זה? אני מכיר את הפטנט הזה. יכול להיות שאם הייתי איזה גורו הודו, היה לי פטנטים אחרים. אבל זה אני מכיר מרב נוסן, מרב עוזן. אם זה יעבוד, אם תעשה את זה בתי, אני לא יודע. אני רק בציון אני מכיר את זה. אבל ניסית את זה רק בציון. אפשר להקשות או אי אפשר להקשות? מה? אפשר להקשות מלא דברים, אבל שנייה. זאת אומרת, ההיצעה של רבנו זה תחשוב על משהו אחר. אני מוסיף פה בסוגריים של לחשוב על משהו אחר ולהחזיק את המחשבה הזאת יותר מ-2, 3, 4, 5 שניות. אז צריך גם לתרגל את המוח שמסוגל להיאחז במחשבה אחד ולא לשחרר אותו, רק מתי שאתה רוצה לשחרר אותו, ושלא ישתחרר מעצמו. זה עוד תרגיל. התרגיל הזה, אפשר לבנות אותו, אפשר לבנות את השריר הזה. זה לא קשור לתורה הזאת. אם אני חוזר לתורה הזאת, אז הבן אומר, אתה נמצא במקום או בשלב שיש לך מחשבות לא טובות, תחשוב על משהו אחר. עד שתצא מאזור הסכנה. 5 דקות. 3 שעות, יומיים, שתצא מאזור הסכנה, אתה יכול לשחרר את המחשבה האחרת ולהמשיך בדרכך לחשוב על מה שאתה צריך לחשוב. עכשיו, אני אומר שוב, זה פתרון, אפשר להגיד שזה פתרון שלא פותר את הבעיה, רק סוג של פתרון זמני. אבל מהפתרונות הזמניים האלו, ככל שאתה מצרף אותם, אז לאט לאט אתה גם עובר איזשהו שינוי שהמחשבה שלך, הלא המחשבה שלך זה כמו מים שתמיד מוצא את המקומות שהוא זורם עליהם, אבל אם אתה משנה את קווי הזרימה, אתה יכול לשנות את קווי הזרימה, ואז הפלא ופלא, וזה בעצם מה שרבינו מכוון, שבמקום מה שימשוך את המחשבה שלי ולכן תמיד ימשוך אותו לרע, זה החלל הפנוי, אני משנה את קווי הזרימה, ומה שימשוך את המחשבה שלי, הוא יזרום, כאשר הוא זורם, יזרום לאינסוף, ולא לחלל הפנוי. אתה יכול לשנות קווי זרימה. אתם יודעים שהחקלאות המודרנית, זה לא איזה דבר כל כך גאוני, גם העתיקים ידעו את זה, אבל עכשיו יודעים את זה באזורים הרריים, אז זה כאילו דבר כל כך פשוט, מה זה מודרני זה? אם אתה גילו את זה לפני 70 שנה, 80 שנה, למרות שקדמוננו ידעו את זה. כשאתה חורש בצורה כזאת, שמקום שהמים הוא יזול על המדרון, כשיש גשם, ויסחף איתו את כל האדמה, זה היה המצאה של הטרסו. כשאתה חורש לרוחב. טוב, בטח, מי לא יחרוש ככה? יש קווי הרבה שלא חורשו ככה, ואז... הקווי הזרימה היו למטה, אז מה אתה עושה כשאתה חורש לרוחב? אתה יוצר שהקווי הזרימה הוא ככה, הם לא זו ככה, הם ככה. אתה משנה את קווי הזרימה, אפלה ואפלה, גם קווי הזרימה במוח אתה יכול לשנות.
כרגע המציאות היא שהקווי הזרימה שלי למוח זה הלא טוב. צריך לעשות מאמץ להתגבר. עכשיו אומר רבינו, לא אומר איך, הוא רק אומר כללית, זה מה שצריך לעשות. עכשיו אומר רבינו, מה לעשות כשתוקף אותך המחשבה הרעה בהירורים, כי לא הצלחתי להתגבר? אז אומר רבינו, טוב, תחשוב משהו אחר. זה קודם כל יוציא אותך מהמקום הזה. תחשוב משהו אחר, אבל איך אני אחזיק את המחשבה הזאת, משהו אחר? זה אמרתי לכם בסוגיים, תתרגלו את המוח להחזיק את להחזיק דברים אחרים. עכשיו. אבל ביטלת את הצענוג. של המאבק. לא, אתה לא ביטלת את התענוג. המאבק תהיה כל עוד שאתה חי. אלא מה? מה ששינית, אם תצרף מספיק שינויים בצורת החשיבה, מה ששינית זה קווי הזרימה של הטבעים. איפה זה זורם באופן טבעי, ואיפה אתה צריך לעשות מאמץ שזה יזרום. זה שהזרימה תהיה באופן טבעי לכיוון טוב, זה לא אומר שתחשוב רק טוב, כי יש מציאות רעה בעולם. אבל יש הבדל בין החלל הפנוי, שזה השורש הפנימי של המציאות הרעה, ובין הצורה החיצונית של המציאות הרעה. הבעיה היום, עכשיו, שיצר לב האדם רע מנעוריו, אז מה שמושך את המחשבה זה הלא טוב, לא במציאות. המציאות זה רק השתלשלות של הלא טוב בשורש. מה שהיום גורם לזה, זה שהמחשבה שלי נמשכת לחלל הפנוי. אז זה אפשר לשנות. מה הגבול זה... שבין החלל הפנוי לאינסוף? החלל הפנוי זה אין השם, האינסוף זה הכל השם. מאיפה אני יודע מה זה זמד? איפה שאדם נמצא במקום של חוסר הכרה, חוויה של מציאות אלוקית תמידית, אלא הסתרה אין השם, לא רואה פה השם, לא מרגיש פה השם, לא חווה השם, זה החלל הפנוי. איפה שאדם הולך ומרגיש, וואו, הכל זה השם, הכל זה אלוקות. לא יכול להיות דמיונות. רק שנייה, רק נוסיף עוד משפט אחד. אז המעבר קורה כשאתה מגרש, זה הרגע. לא, רגע, אני אענה למה שאתה אומר, אני רק נוסיף עוד משפט אחד. הלא טוב במציאות, היא תהיה, תמיד, עד שהקדוש ברוך הוא לא יודע מה, ישנה את כל המציאות. זאת אומרת, גם שהאדם, הקווי הזרימה של המחשבה שלו, הם למקומות טובים, אבל הוא, בסדר, באופן טבעי, אבל הוא יפגוש עוד רגע, הוא יפגוש מציאות רעה בעולם, אז זה ידחוף אותו ללא טוב, נכון? לא השורש המציאות, אלא המציאות בהשתלשלות שלה, המציאות בהשתלשלות שלה, תמיד יהיה, עד שקדוש ברוך הוא יתקן את כל המציאות. אז, אבל מה עשית, מה שינית? אם שינית את קווי הזרימה של המחשבה, קווי המחשבה, זה אומר באופן, הברירת מחדל זה לטוב. שתפגוש רע, יהיה מאבק, וכל הזמן תפגוש רע. כי מה לעשות? העולם מלא רע. מלא רע, מלא עבירות, ומלא הסתרה, ומלא תאוות. אבל ההבדל הוא שאתה זורם לטוב, עד שאתה פוגש משהו לא טוב, צריך להיאבק נגדו. היום המציאות היא אחרת, הפוכה אצל רוב האנשים. הזרימה הטבעית אולי לא טוב, וצריך לעשות מאבק כדי להחזיר את זה לטוב. זה כן אפשר לשנות. ואדם שהוא שינה את זה, איך הוא שינה את זה? כי הוא עקר את עצמו מהמחשבות הרעות פעם אחר פעם אחר פעם אחר פעם, עד שבאופן טבעי המחשבה הטבעית הפשוטה שלו זה בטוב. כמובן, הוא ילך שתי מטר, יפגוש לא טוב, אז זה ידחוף אותו למחשבה לא טובה, אבל אתה כבר נמצא בעמדה הפוכה. במקום שצריך להתאמץ כביכול לחשוב טוב, צריך להתאמץ, זה לא בדיוק להתאמץ, אבל צריך איזה טריגר שתחשוב רע. היום צריך טריגר שתחשוב טוב. זה כן אפשר לשאול. והשלב הראשון של הדבר הזה, זה לעקור את המחשבה, ולחשוב על דבר אחר, העצה הפשוטה הזאת, שרבנו אומר, שזה העצה הפשוטה, שכל אחד יכול. ועכשיו עוד נקודה אחת, שצריך להוסיף, וזה דבר שאנשים, הרבה אנשים טועים בזה. אי אפשר שיהיו שני מחשבות ביחד בשום אופן, וכבר מבואר במקום אחר, שאין צריכים לעשות מלחמה ולנע ראשו אנה ואנה, כדי לגרש המחשבות רעות, כי אין זה מועיל כלל. עד רבה, על ידי זה מתגברים יותר,
רק מבלי להשגיח עליהם כלל, רק לעשות את שלו. ומה שהוא עושה בתורה, תפילה, מסע ומתן, ובלי להסתכל אחוריו כלל, ידי זה בימי התסתרים. מלחמה ישירה נגד מחשבה לא טובה, היא לא יכולה להצליח. ולא רק זה, גם כשאדם מנסה להכניס את כל הגוף שלו לתוך המלחמה הזאת, כשאתם אומרים שזה לא קורה, מה זאת אומרת? קורה כל הזמן, אתה רואה אנשים בתפילה, מה זה לא, אתה יודע, אנשים צדיקים כאלה, במחורת כולות, אתה רואה באים אנשים, וואו, איזה מקום, תראה איך מתפלים, זורק את הראש ככה, זורק את הראש ככה. מה, אתם לא מכירים מקומות כאלה? אני מכיר הרבה מקומות כאלה. אומר רבן, עזוב, זה לא עוזר. יותר טוב שתעמוד ככה, ותעשה את העבודה הפנימית. כי אם תעשה ככה, שלמה הנשיאים עושים ככה? אני מבין, זה משהו טבעי, אני מרגיש שאני צריך להילחם נגד המחשבות בתפילה, לא יודע, במשך היום אנשים בדרך כלל לא עושים ככה, אבל תפילה, אתה רואה הרבה אנשים ככה, בתנועות מוגזמות כאלו ואחרות, הבין מאיפה זה בא? אתה מרגיש שאני נלחם, אני עושה ככה, אני אשנה את הגוף, אני אשרוק את הגוף שלי ככה ואחר, את הראש שלי ככה ואחרת, אני עושה ככה וזה, תנועות ופרצופים. זה בא באופן טבעי, אני לא מזלזל בזה. אגב, אני אומר, חבל על אנרגיה. כי זה רק יגביר את זה. לכן צריך לעבוד בצורה יותר עדינה, יותר, אתה תעשה את שלך, מה זה שלך? תעשה טוב, אל תילחם על זה. תחשוב משהו אחר. יש מלחמה גם של אל תילחם בזה. יכול להיות שיש גם מלחמה, אל תילחם בזה. אתה יודע, יש... יש התנועות. יש הרבה... אז יש... התנועות לא תמיד במלחמה. מה? הדמות האלה לפעמים קוראים לא קשור למלחמה, סתם הוא מרגיש עכשיו טוב בתפילה. אולי, אפשר להבחין. בדרך כלל אני חושב שהרבה פעמים אין לו, אתה יודע, לא, יודע, לא שופט אף אחד, הוא לא חקרתי אף אחד, אבל אני, הרבה פעמים אפשר לראות על מישהו שהוא מתפלל, הרבה פעמים זה ככה מרוב, לא יודע איך להגיד, עונג, הוא מתמוגג כזה. אבל הרבה פעמים שאתה רואה שאנשים עושים הרבה תנועות חריפות, עם הראש או עם הידיים, או עם הפנים, אתה רואה, הפנים שלו מתאבטות כאלו. אני מניח, לא יודע מה שקורה אצלו בפנים, אבל אני מניח שהוא, אתה יודע, נלחם נגד המחשבות הלא טובות. אני מניח שזה לא מתוך איזשהו עונג אינסופי. אולי אני טועה. אבל פה רבנו מתאר מצב כזה, הוא מתאר מצב כזה. אני אומר, רבנו, זה לא עוזר. זה הרבה אנרגיה, וזה לא עוזר. אתם שיש חסידים, כשאומרים את הוידוי. נכון, יש, כל יום אנחנו ממשמנו, בגדנו ביום כיפור, אז אומרים על חטא שחטאנו. אז יש מקומות שאומרים את זה מאוד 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 נעת. אצל הליטאים, אתה יודע, יש חוברות כאלה שמסבירים לך על כל... על חטא שחטאנו בעיקר, לא רשמנו בגן לורמן כל יום, אבל על חטא שחטאנו, אז יש חוברות שלמות שמסביר איזה סעיפים בשולחן ערוך, מכוון פה, אז כאילו על כל אחד צריך להעביר איזה כמה שיעורים בעיון, לחשוב, רגע, החטא שחטאנו כיבודיו, סימן הזה, סעיף הזה, וצריך לזכור את המגן אברהם, וצריך לא לשכוח את הבש הפרים מגדים, אמר, אז זה ככה. בסדר, יש דבר הפוך, לא יודע מישהו מכיר אותו, ראה את זה, צריך חסידים, הרבה חסידים, אז נגיד שאומרים גם את ההלכת, אבל גם ביום אתה יכול לראות זה כל שטיבל. עכשיו בגענו, גזענו, דיברנו, עכשיו יש סתם שעושים את זה, ההלכת שחלנו לפניך, יש כאלו שזה סתם לייטים כאלו, בטלנים, לא יודע מה, אבל יש בזה שיטה. הרבי מקוצק אמר, זה מיוחס לקוצק האמירה הזאת, כשאדם רואה מרחוק ביצה או עלייה גדולה עם עגלה, אני נכון גם עם מוטו, מה אתה עושה לפני שאתה מגיע לשם? נותן פול גז. אתה פול גז, בתקווה שתעבור את זה בלי שתתקע שם. אז לכן, על סמך הדבר הזה, אז יש עצה הרבה מהרבי זה אומרים את זה. אתה לא יכול לעשות את זה בכלל. אתה מגיע ל... אני עושה את זה כדי לחשוב על זה. בסדר, אני יודע, אני רק אסביר לך מה הסברה. אז כאילו, צריך להגיד וידוי, זה כתוב בשולחן ערוך, כתוב, אני לא יודע מה. אז אתה עושה את זה בפול גז, בתקווה שלא ידבק לך משהו, אלא מה. לא ידבק לך במשהו, אז גם לא תצליח להבין מה אתה רוצה. אני חושב שהאמת היא באמצע. שמצד אחד לא... לא הרבה להתעסק בזה,
ככה אין סוף כזה לגרד את זה, לגרד את זה, לחפור בזה. מצד שני, ודאי לא לעבור את זה ככה, אלא לחשוב, אתה עובר את זה, ו... אבל פה צריך להיזהר. כי דווקא במקומות האלו, לפעמים אדם יכול להימשך, כתוב, אשמנו, בגדנו, בגדנו, וואו, מתחיל לחשוב על הבגידה שלו, ישר נפתח לו ערוץ, ישר לתוך הבגידה. ככה להעביר את הסרט, איך היה נראה הבגידה הזאת? עכשיו אני זוכר, איך היה נראה הבגידה הזאת. אז אבל אומר, לא צריך להיזהר מזה גם כן. זאת אומרת, בכל מקום המחשבה יכול לתפוס אותך, אבל מה? היצעה נשאר אותו היצעה. אתה מרגיש שאתה נשאב למחשבה לא טובה, תחשוב על משהו אחר. תמיד תהיה מוכן עם משהו אחר. תורה זה טוב, עבודת השם זה טוב, אבל קשה. אבל אפילו תחום התעניינות ניטרלית, זה גם כן יכול להיות בסדר עיקר, שתצא משם. העצה הזאת, אני אומר לך שוב, זה העצה, היא עובדת, 100% עובדת. רק צריך גם את הדבר השני, לחזק את השריר, שאחרי שאתה חושב על משהו אחר, אז אתה לא תברח אחרי שתי שניות חזרה למחשבה הראשונה. בסדר, אבל אם ברחת חזרה למחשבה הראשונה, אז עוד פעם תחשוב על משהו אחר. עוד פעם תמשוך לה. רגע, ואיך פותרים את הבעיה מהשורש? אמרת בעצם להשיג את המחשבה למשהו אחר, זה לא פתרון, זה משהו זמני. זה לא פתרון, אבל בן לא אומר. לא אומר איך להתגבר. איך להתגבר, תהיה בן אדם יותר טוב, תהיה בן אדם יותר קדוש, יותר טהור, אז בסוף יהיה לך מחשבות יותר טובות. אבל האמת היא שגם בכביכול הפתרון הטכני הזה, גלום גם פתרון ארוך טווח. זה מה שאמרתי. ככל שאתה תחשוב מחשבות, פחות מחשבות רעות, אפילו אם זה מסיבה טכנית, אז יהיה לך פחות רעל בנשמה שלך. ככל שיהיה לך פחות רעל, הקווי המחשבה השתנו לאט לאט. במקום שבאופן טבעי הם יזרמו ללא טוב, הם יתחילו לזרום לטוב. לאט לאט זה ישתנה. כמה זמן זה לוקח? כמה פעמים זה לוקח? למה לא אומר שתסתלק, זה הניצחון. רבי גם אומר פעם, שבאה פעם אחת, פעם שני, המחשבה שאני חושב מחשבה אחרת, אם אלה היא מסתלקת, זה באמת ניצחון. נכון, אבל היא ניצחון... לא, אבל... עכשיו, שנייה, היא תחזור. לא פתרת את הבעיה בסוף, היא תחזור. לא, אבל רואים שזה כאילו איזה מחשבה, כל פעם שאתה מצליח לנצח אותה, היא בסוף... אבל שמעתי, ככל שאתה מצליח להסיט את המחשבה מהמחשבה, אתה פחות מרגיש את עצמך. אם אלה, המחשבה שלך, אתה חזקת ותהיית יותר טובה. טוב, ערבי.